בניין במרחוב מקור חיים. לוחמי אש עבדו פה בכוח של שישה צוותים. שריפה שעשתה פה נזק אדיר, כפי שאפשר לראות. לוחמי האש חילצו מהבניין בקומה הרביעית לקוד. בנוסף, השתלטו על מוקד הבערה. שריפה אדירה, כפי שאפשר לראות. קילתה פה את הכל. אפשר לראות את קרינת החום על הקירות. חום אדיר. לוחמי האש נכנסו באומץ רב, סרקו את המבנה, חילצו את הלכוד והשתלטו על השריפה. כפי שניתן לראות, נזק כבד ביותר. שומע, שי. זה המשרד שהשריפה הייתה בו.